בוקר טוב חברים, ואני רוצה לשאול אתכם שאלה. מאיזה סוג אנשים אתם רוצים להיות? מאנשים שחיים או מאנשים שמתים? אתם אומרים לעצמכם, מה הוא אומר בעצם? כולם חיים. כל האנשים בעולם נושמים, אבל לא כל מי שנושם הוא באמת חי. נכון, אנחנו רוצים לחיות בתעוזה, אנחנו רוצים לחיות בדהירה קדימה. לא יודע מי מכם רוצה את זה, לפחות אני רוצה את זה. ואני רוצה גם שעוד אנשים יתחילו לחיות ככה. יש כמה אנשים, יש כמה סוגים של אנשים בחיים. יש את האנשים שאתה שואל אותם, מה שלומך היום? איך אתה מרגיש? הם אומרים לך, חיים, שורדים. הם חיים על מנת לגמור את היום, הם חיים לגמור את השבוע. הם כאילו חיים במטרה לסיים את החיים. אז זה לא נקרא חיים, סלחו לי. זה לא נקרא חיים. זה לא נקרא לחיות. ויש את הסוג האנשי של ה... יש את הסוג השני של האנשים שאתה שואל אותם מה שלומכם, אומרים לך ברוך השם, חיים טובים, תותים. נכון, החיים הם לא באמת תותים, הם מלא אתגרים, אבל האתגרים האלה בונים אותנו. קושי זה משהו שבונה אותנו, וכמו שמישהו בחדר כושר מרים משקולת כבדה, זה בונה לו יותר את המסת שריר. נכון שהוא מתחיל לאט לאט, אבל לפעמים יש קשיים שאנחנו לא מוכנים אליהם. אבל מה, ככל שאנחנו מתגברים על קושי יותר, אנחנו נהיים אנשים חזקים יותר, אנשים בעלי תעוזה יותר, אנחנו בונים את האופי שלנו, בונים את כל, אנחנו הופכים להיות הרעיות. העז כאן אמר, לעשות, באמת לעשות כל דבר בחיים. אז אנחנו, בוא נשאף להיות אנשים טובים יותר, ואנחנו עכשיו חוגגים אותו היום בערב את חג העצמאות. אנחנו גם נשאף להיות עצמאים. להיות עצמאים בתעוזה שלנו, בדהירה שלנו קדימה, בלעשות כל יום משהו, ולא לעשות, כן לעשות, כן, כל יום נשאף להיות טובים יותר, חזקים יותר, עוצמתיים יותר, ולא להגיד, שורדים, בטן גב. אנשים כאלה, הם חיים על מנת למות, ואנשים חזקים יותר, הם אנשים שחיים על מנת לחיות, לעשות משהו עם החיים שלהם, לעשות משהו בתעוזה, משהו בדהירה, ולעשות שינוי. נכון, זה לא תמיד נוח, ונוח זה טוב. נוח זה טוב? ממש לא. כשאני יושב, נוח לי. אבל כשאני לא נוח לי, אני בהתקדמות. אתם חושבים שנוח זה טוב, סבבה, אתם רואים סרט, את נוח. אבל בתנאי שאתם רואים את הסרט הזה, כשאתם עשיתם משהו ברוב הזמן שלא ראיתם את הסרט, עשיתם איזו התקדמות, אז נוח לכם. תעשו משהו שהוא לאו דווקא נוח לכם, תצאו מאזור הנוחות שלכם. תעשו התקדמות, התקדמות בחיים. כשבן אדם לא נוח לו, כשבן אדם מרים משקולות, או בן אדם שעל הליכון, או בן אדם שרץ, או בן אדם שעושה כל תנועה ספורטיבית, מתח, כל דבר שהוא לא נוח לו, ברור שהוא מעדיף לשבת, לראות טלוויזיה, אז נכון, לא נוח לו, אבל הוא מחזק את השרירים שלו, הוא מחזק את הגוף שלו, הוא מחזק את כל מערכות הגוף שלו, כשהוא מתאמן או שהוא עושה כל ספורט. נכון, גם לפעמים כשאנחנו שותים איזה משקה לא הכי טעים, כמו לימון בבוקר שאומרים שזה טוב לניקוי של הגוף, זה לא טעים, אבל זה מנקה את הגוף, זה נותן לגוף שלנו התקדמות לניקוי רעלים. אז קחו לעצמכם יום עצמאות שמח, יום של עצמאות שמח, יום של דהירה, יום של דהירה, של עשייה, של שמחה, תשאפו להיות עצמאים מכל הבחינות שיכול להיות. יאללה, שיהיה לכם חברים, יום טוב וחג עצמאות שמח.